היי חברים, עכשיו מתחלנו משחק. אם עדיין לא נתתם לייק ועוקב, אז יאללה, זה הולכים, קדימה. כרגע יש 8 דולרים, הרגו כבר 2. יש שם תיבה, לא נפספס אותה. קדימה. אני לא זוכרת איך... וואו! זה היה באמת יופי של משחק, אבל יופית, נתחיל עוד משחק. ויאללה, קדימה. עכשיו ננסה להיזהר מכל האנשים האלה. יש שם תיבה, כמו שמעתי על מתפסים, אבל לא שאני אצליח עכשיו לחצות את הכל. אוקיי, יאללה, קדימה, בוא נלך. גם את התיבה הזאת למתפסים. וואו. הייתי צריכה להוציא, אבל בסדר, יאללה. יורדים, יש 7 ברולרים. בוא נראה למטה. חפש, אני אברח מכל המעבולה הזאת שהולכת כאן. שהם ירגו את עצמם, אני לא מתייחסת לזה. בית חוצפן. אל תיגע לי רשע מרושע. יאללה. יש שם קובייה וחטפו לי אותה. לא? עדיין לא. וואי, בית נראה לי יכול לחסל אותי. לא. קשה. וואו, חיים, דחוף. עוד רגע יש כאן קרב מכריע ואני חייבת חיים, אז יאללה. וואו, על פרמיסט. רק אל תהיה קרוב אליי. וואו, בסדר, מקום שני עדיין טוב. תמיד טוב. ועכשיו, מה שאני צריכה זה ככה בואו לפתוח איתי. מה לפתוח איתי? תנחשו את הדבר הזה של ה-1000 ו... קדימה הדבר. עכשיו, וואט? עידן הקרח, שחקו עם המפות שלנו, כן. אוקיי. עכשיו הגיע הזמן לשדרג, כי אני על החדשה, אבל עדיין לא עשיתי כלום. שום דבר. טוב, כי רק עכשיו נכנסתי, וזה חדש לי, אז אני לא יכולה. מה? אני פה עם אחותי. סליחה על הרעש שלי, אבל עכשיו אני משדרגת את, כמובן שיש לי. מה? משדרגת אותו כמה שיותר. מה? וואי, היום עצבנית. אוקיי, בואי. גאדג'טים, שאר גאדג'טים. אני לא הולכת לעשות את הדבר הזה. אוקיי, משדרגים עוד. וגם, נו כבר, עכשיו קיבלתי ציוד, כאילו גישה לציוד. ויאללה. בואו נמשיך. משדרגים אותו. רגע, הוא צריך להיות רמת כוח נכון? הנה. אוקיי, יאללה. זהו. ועכשיו הוא על 9, אני צריכה עוד להשיג ממש עוד 15 שקל של דבר הזה, אבל העיקר שקולט ברמת 9, ואז אני אשיג ויחסוך לעוד דמויות. אז לא עשיתי עם קולט. וקדימה, בואו נמשיך לשחק. אני חייבת לחסוך מלא. אני גם רוצה לקנות לסופר טעינה לקולט, אבל קודם כל אני רוצה גם לסיים עם זה, שתרג את כולם לרמת כוח 9. שני דברים לזה, יאללה.
כמו שאמרתי, לא מפספסים שום תיבה. אבל אין מה לעשות, אני לא יכולה ללכת לכולם במקביל. מה? יאללה, קדימה. יפה, 4 כבר יש לנו, אבל בוא נמשיך. אוי, סליחה. רגע. יופי, 5. וכבר יש 4 ברולרים, שזה מצוין כרגע. יש כאן את קולט ואדבר. טוב, לא סיפיתי למשהו אחר, כי ידעתי שאדבר יבוא. אבל מקום שלישי זה מכובד ביותר, כמובן, חברים. יאללה. אוקיי, מקווה שנהנתם. זה היה הסרטון. אני אלך לעשות לכם עוד סרטונים וכולי. ואני אחסוך בשביל לשדרג גם לזה, ואני אעשה לכם סרטון של מדורג כמה אני יכולה לעלות. אז יאללה, להתראות.